סלון שלם במוצרי יד שנייה, דרך האתר שלהם. שלום. שלום. היי. אני המצבת של יד 2. היי. בוא נראה. מה מצב הספה? כלבה אכלה אותה ואת הספה שהייתה פה לידה. יכולה לראות בעצמך. אפשר להיפרד ממנה? כן, בטח. לפני כמה שבועות העלינו את התמונה שלנו לתחרות ביד 2. אחרי שניוקי אכלה לנו את הסלון, פשוט פירקה אותו. שכחנו מזה לגמרי. וכמה שבועות אחר כך, שבועיים אחר כך, הרימו אלינו טלפון והודיעו לנו שזכינו. אז מה את אומרת? יש מה לעשות כאן? יש בהחלט מה לעשות כאן. אני אומרת שניגש ליד 2 למחשב. הדבר שהבנתי שהכי חשוב לעשות פה בשביל לשדרג את הסלון הזה, זה בעצם מבחינתי בכל פרויקט, בכל חוויה שאני מעצבת, זה לקשור בין הדברים. צריך להיות פה איזשהו קשר, גם אם יש פה איזשהו אוסף של פריטים, צריך משהו שיקשר ביניהם. באמת חמוד. אנחנו יושבים עם קרן על המחשב, אנחנו רואים שהיא עוברת בין מודעה למודעה, והיא אשכרה מרכיבה לנו סלון, זה היה פשוט מטורף. נעבור לאיזשהו משהו שאולי יכניס לנו קצת צבע. איך המחיר? נראה. לא רע. לא, באמת לא נורא. הצוות של יד 2 ידאג פה להכל, וכשתחזרו, הכל כבר יהיה מוכן. אחת. סבבה. תודה. אנחנו ממש סקרנים לראות מה יצא מהסלון החדש. שלומי, מה העניינים? אתה מגיע לצבוע לי פה את הקיר? את יכולה לשלוח עלינו את המובילים? אפשר למצוא ביד 2 מוצרים שאפשר פשוט לשפץ אותם קצת ולהעניק להם מראה אחר, כמו הסורגים שתלינו על הקיר. כמו המנורת תקרה שמצאנו והיא הייתה קצת ישנה ורעועה, ופשוט חזרנו אותה, נתנו לה עוד קצת חיים. כשהייתי בחוץ הייתי קצת מודאג מכל מיני שינויים שעשו, כתיבות בקיר ולכלוך בבית, אבל שמחתי לצוות שעשו את זה כמו שצריך. הפנטזיה שלי באמת בסלון, שתהיה ספה נורמלית שאפשר פשוט לשכב עליה וליהנות, לראות סרט ברגוע ולא חתיכות של ספה ישנה, זה משהו שיספק אותנו אפילו. גם בחרנו את הפריטים וגם הובלנו אותם לכאן, וגם סלון בצורה אחרת לחלוטין. טוב, נראה לי שאפשר לקרוא להם. בבקשה. איזה יופי. יש לנו שפה אמיתית. כן, סוף סוף. גם לניוקי נוח. רוצים לעצור. מה אתם אומרים על הפריט הדקורטיבי? מגניב, אני מבין שזה ההתכתבות עם השטיח. יש קשר. יפה. השפה יפה, אני מאוד אוהבת את שתי אלה. כמעט חדשה. מה שטוב ביד 2 זה המבחר הגדול. באמת עם קצת השקעה של שעות וחשיבה יצירתית, אפשר למצוא שם הרבה פריטים ואפשר לעצב בית שלם. יש שם באמת מבחר עצום של דברים, ואני מאוד נהניתי לגלות את העולם הזה. האמת שהתחתנו לפני חודשיים, והסלון החדש הזה זה בדיוק מה שהיינו צריכים. זו המתנה הכי טובה שיכולנו לקבל. אז אנחנו רוצים להגיד תודה לקרן על העיצוב המגניב וליד 2 על כל הדבר הזה. ולניוקי, שבזכותה אנחנו כאן בעצם. יש יד 2!